בוקר טוב. היי, בוקר טוב. את יודעת מה, אתה הולך היום? כן. זה יום הולדת שלי. זה לא סתם יום הולדת, זאת הבת מצווה שלך. את ממש כבר בוגרת. ועכשיו שאת בוגרת, מה אתה צריך לעזור קצת לאימא? תודה. אז אולי אתה צריך לחבות את המייבש? רוצה עוגיה. שרה עוגיה חולה. טוב, אני אוכל אותה. או, הקפה, תודה רבה לך. רצית עוגיה? כן. זה אתר כבר עבדתי עליו חודש, כן חודש, על השחקנים הכי גדולים, על הרגעים הכי ענקים. זה נחמד, אבל... מה, זה לא טוב? זה יפה, אבל צריך את השחרון, זוז. אז עכשיו לפחות תהיה לי הזדמנות ללכת לשירותים. I'll get it just a minute.
what the wind's blown in. It's Nitzan. שלום ניצן. איזה יופי. איך ההכנות לבת מצווה? רוצים שאני אלמד אתכם ריקוד לבת מצווה? כן, זה רעיון בכלל לא רע. בואי תדליקי את הרדיו וננסה. הווה נגילה, הווה נגילה, הווה נגילה ונשמחה. הווה נגילה, הווה נגילה, הווה נגילה ונשמחה. הווה נרננה, הווה נרננה, הווה נרננה ונשמחה. She thinks our back was going to get cold. Oh, that was a bit slow, a bit boring. Let's try something with a bit of pep to it. Maybe we can teach Nitzan a few dances. Oh, maybe. There's life in the old dog, yeah. דבר ראשון, תעמדי בפיסוק, תעשי וויש, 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 מבואי. אבל זה מפחיד. אז הנה, פחיתה לביטחון עצמי. שמי צחר. מוכנה? אני מפלא את הצילום! יופי, יופי, את עושה טוב, תמשיכי כך. קצה של אבא, סימנה של שקד. אז עזרתי של שקד. לא רוצה את הרכבה לבוא לו. וגם החלתי ליד הקפה. אחלה קפה. וגם מדעתי למה מהטל. עשיתי דעת של פרון. אוי, אתה עושה לי. אני גם פירחתי את הסך. תן לי! אוי, קשה להתבגר, תהיה שם בדרישות. אתם יודעים ממני, זה חלק מתהליך ההתבגרות, זה חלק חשוב בחיי האדם. אני כבר עברתי את זה, עכשיו תורך. אבל יפה מאוד שהשתדלתם. ניצן החמודה, אנחנו אוהבים אותך כמו שאת. נכון שיש הרבה דרישות בגיל ההתבגרות, אבל צריך להשתדל במידה המתאימה.